שלום לכולם, שם שלי אבי דויץ'. שני שאני אדבר איתכם על הקרן, קצת אני אספר לכם עליי. אני הייתי ממקימי בית ההשקעות אקסלנס נשואה, הקמתי את קופות הגמל, קרנות הפנסיה, קרנות ההשתלמות של בית ההשקעות, והייתי מנכ"ל הקופות, אחר כך היושב ראש של הקופות. במקביל גם הקמתי את איגוד קופות הגמל בישראל והייתי יושב ראש האיגוד במשך 5 שנים, וזה היה שייך לתקופה שהייתי בשוק ההון ואקסלנס. לפני שנתיים הקמתי את קרן אקספו, שהיא קרן אשראי. היא לא קרן גידור, מה שאני הולך לדבר איתכם זה שונה ממה ששמעתם וממה שתשמעו. מדובר בקרן אשראי שנותנת אשראי לעסקים. למה אנחנו עשינו את זה? למה יש פוטנציאל של התכנות עסקית לעניין? אז עכשיו אני אסביר לכם במה מדובר. מצב האשראי בישראל. הבנקים מעמידים אשראים בהיקפים שהולכים ויורדים ללקוחות איכותיים, וזה כתוצאה משיקולים תפעוליים פנימיים ומהכבדה בתנאי הרגולציה. בעקבות המשבר של שנת 2008 בשווקי ההון בעולם התמוטטו בנקים מאוד גדולים בארצות הברית ובאירופה, והבנקים התמוטטו בעיקר באמת בגלל שתי סיבות עיקריות. אחת, יחס אלימות הון של המערכת הבנקאית היה נמוך מדי. מדובר על יחס אלימות הון חד ספרתי שהיה בבנקים מאוד גדולים בארצות הברית, בנק אוף אמריקה לצורך הדוגמה. והדבר השני היה שהם השקיעו במכשירים מסוכנים. ואז כשקורה משבר מאוד מאוד גדול, השאלה היא האם יש לבנקים מספיק כסף על מנת להתמודד עם המשבר הגדול. מסתבר שלא מעט בנקים לא היה מספיק כסף, לא מעט בנקים קרסו, ומכיוון שהם קרסו, הממשל בארצות הברית וגם הממשל במדינות שונות באירופה התערב ולמעשה הרים את המערכת הבנקאית, חלקה לפחות. בארצות הברית נשארו 2 בנקים שלמעשה היו JP Morgan, היה אחד מהם, שקנו את האחרים או שאיגדו לתוכם את האחרים כתוצאה מאותו משבר. ואז הרגולטורים בארצות הברית ובאירופה התכנסו ואמרו לעצמם, אוקיי, מה אנחנו עושים כדי להתמודד עם המשבר הזה וכדי להגיע למצב שהמשבר הזה לא יחזור על עצמו. אז הם התמודדו בצורה כזו שהם החליטו 2 החלטות עיקריות. ההחלטה הראשונה הייתה להגדיל את יחס אלימות ההון במערכת הבנקאית. יחס אלימות ההון, למי שלא מכיר, זה פשוט כמה כסף בנק צריך לרתק, אני מדבר בקווים מאוד מאוד כלליים, כמה כסף בנק צריך לרתק כנגד כל אשראי שהוא נותן, כנגד כל כסף שהוא מקבל לצורך אשראי. אני מרתק למשל על כל 100 דולר 8 דולר בארצות הברית או 12 דולר. מדובר בהחלטות מאוד מאוד דרמטיות, וההחלטה הייתה שהרגולטורים בעולם רוצים מערכת בנקאות מאוד מאוד יציבה, מאוד מאוד אחראית, מאוד מאוד שמרנית, וכתוצאה מזה הם הנחו את כל המערכת הבנקאית להגדיל את יחס אלימות ההון שלה בצורה הדרגתית. ההנחיות הן עד סוף העשור הנוכחי לפחות, וברוב המקרים הן גם כמותיות, זאת אומרת לכמה צריך להגדיל. לכן, לכללים האלה קוראים כללי באזל, כללים בעולם, באזל 2, באזל 3, מה שאנחנו נתקלים בעיתונות הכלכלית. של הלקוח זה נתון מאוד מאוד מרכזי כשנותנים אשראי, והדרישות של בנק ישראל בישראל הן מאוד מחמירות בתחום הזה, ואנחנו רואים את זה הולך ומחמיר ממש משנה לשנה. וביטחונות הנדל"ן שהבנקים מבקשים בדרך כלל מלקוח ישראלי הם ביטחונות מאוד מאוד מחמירים, אבל הנדל"ן חייב להיות מאוד מאוד מדוגם ומאוד מאוד ברור על מנת שהבנק יסכים להשתמש בו. מה שקורה בפועל הוא שיזמים וקבלנים שהיו רגילים לקבל אשראי מהבנק
מאוד מתקשים לקבל הון אשראי. לא כולם, רובם ממשיכים לקבל. וקצת לסבר את האוזן, שוק האשראי לנדלן בישראל הוא שוק אשראי מאוד מאוד גדול. מדובר על מאות מיליארדי שקלים. עכשיו, קחו לדוגמה שלמשל כתוצאה שיחס הליבות ההון במערכת הבנקאית גדל והבנקים יכולים לתת פחות אשראי, אז ביקושי אשראי בהיקפים של מיליארדי שקלים ואפילו עשרות מיליארדי שקלים בשנה לא מקבלים מענה. התפרסם נתון לאחרונה של בנק ישראל שהאשראי העסקי מאוגוסט 2013 עד אוגוסט 2014, ממש עכשיו, ירד ב7.5%. הבנקים מנסים לפצות את עצמם על ידי הגדלת האשראי למשקי הבית. כל אחד מאיתנו רואה באינטרנט, שומע ברדיו, רוצה הלוואה של 50,000 שקל. זה ממש מפציצים אותנו, וזה שם הרווחיות של המערכת הבנקאית מאוד מאוד גדולה. אשראי לעסקים, הרווחיות יורדת, ולא רק שהיא יורדת, מבחינתם הם מתקשים לתת, כי הם צריכים לצמצם את האשראי, כי הם מגדילים את יחס האלימות ההון שלהם. ולכן נוצר מצב שיש עודף ביקוש על היצע של אשראי בישראל אצל היזמים והקבלנים. אצל הגדולים והבינוניים הם מקבלים מהבנקים, אבל תיקחו יזם או קבלן קטן יותר, אז לחלק מהבקשות שלו יקבל תשובה, ולחלק הוא לא יקבל תשובה, או יקבל תשובה שלילית. נוצר מצב שמאות מיליוני שקלים ואפילו מיליארדים של ביקושי אשראי ישראל בלי לקבל מענה במערכת הבנקאית, לא מקבלים מענה, זה רק מגדל מדי שנה, והתופעה הזאת רק תלך ותגדל בשנים הבאות. אנחנו ראינו את הנושא הזה, וקרן אקספו הוקמו על מנת לתת אותו אשראי ליזמים וקבלנים כנגד ביטחונות נדל"ן, הכל בישראל. אנחנו לא מתעסקים בביטחונות נדל"ן שהם לא בישראל, מכיוון שאנחנו מעריכים שזה משהו שהוא גם קבוע, זה לא משהו שישתנה, תמיד יהיה עודף ביקוש על היצע, שיהיה צריך להיות לספק אותו מחוץ למערכת הבנקאית. אז הקרן הוקמה לפני שנתיים, אני לא מכיר עוד פעילות באמת דומה בישראל של קרנות דומות, בארצות הברית פעילות כמו קרן אקספו קיימת לא מעט, שארצות הברית זה שוק אשראי מאוד מאוד מפותח, מאוד גדול. דרך אגב, בארצות הברית, לצורך הדוגמה, רק מחצית מהאשראי ניתן על ידי המערכת הבנקאית. מחצית השנייה ניתנת על ידי גורמים אחרים. למשל, שם החברות כרטיסי אשראי הם לא תחת הבנקים. בישראל כמעט 100% מהאשראי ניתן מהבנקים, אבל זה לא יהיה בשנים הבאות. גופים כמו קרן אקספו ייכנסו, גופים מוסדיים גדולים ייכנסו, שידעו להקים מערכות שיודעות לבדוק את החיתום של האשראי, לבדוק את הלווה. אנחנו גייסנו 80 מיליון שקלים בשנתיים, העמדנו 25 הלוואות עד עכשיו ב-60 מיליון שקלים, 5 הלוואות בשווי של 5 מיליון, העניתי כבר הזה, החודש כבר עוד הלוואה חזרה אלינו בכיף יפה, כבר נפרעו והוחזרו. יחס ה-LTV, יחס ה-LTV זה loan to value, מה שווי של ההלוואות לעומת שווי הבטוחות, הוא רק 37% אצלנו, זאת אומרת, אם נתנו 60 מיליון שקלים, השווי של הבטוחות בערך 170-180 מיליון שקלים, למימוש אם חס וחלילה הלווה לא משלם את הכסף. עד סוף השנה הזאת אנחנו מצפים שנגיע ל-80-100 מיליון שקלים, ובשנה הבאה כבר ההיקף אמור להיות הרבה יותר גדול, אנחנו רואים לפי הבקשות שהולכות וגוברות ומגיעות אלינו, כנראה כבר שנגיע לכ-200 מיליון שקלים. שאלה מצוינת, אני כבר מגיע לזה. המשקיעים שלנו הם משקיעים מורכבים, גם משקיעים פרטיים, השלב הבא שלנו זה לפנות למשקיעים מוסדיים שהשקיעו בקרן. הלקוחות הם קבלנים, יזמי נדל"ן, כמו שהסברתי לכם, גובה המימון הוא עד 60% במקסימום, זאת אומרת, אנחנו יכולים לתת הלוואה לקבלן של 2 מיליון שקלים, אז השווי של הבטוחה צריך להיות כמעט 4 מיליון שקלים. זאת אומרת, יש לנו מרווחים מאוד מאוד גדולים, כמו שראיתם, אני רוצה הוא 1-3, אבל הלוואה בודדת יכולה להיות במקסימום עד 60% LTV, ובטוחות הנדל"ן זה בדרך כלל דירות ומגרשים לבנייה בישראל. אז אנחנו באמת מגייסים את הכספים כיום למשקיעים פרטיים,
אנחנו מנפיקים לכל משקיע שמצטרף אלינו איגרת חוב, איגרת חוב ישראלית. אני לא יכול להגיד לכם בדיוק לכל אחד את מי שיבוא אלינו, כמובן יקבל את הדף עם כמה יש ריבית לכל אחד. יש מיליון שקל, זה 100 מיליון שקלים, הריבית מאוד יפה, היא מעל 7.3%. עוד נקודה, שבל נקודה חשובה שאני רוצה להגיד לכם, שהמס על הריבית, והיו פה כמה דוברים לפני שדיברו על המס על הריבית, הוא רק 15%, וזה מס סופי. 15% בלבד. כאשר קרן מוסד כספי, אנחנו מנקים במקור את המס, מי שמגיש דוחות למס הכנסה ויכול להתקזז, ה-15% עוד יכול לרדת לו. אבל מי שיש לו רק רווחים, ואני מאחל לכולנו שיהיה לנו, לכולנו רק רווחים, זה 15% מס סופי, וזה יחסית שיעור מס מאוד נמוך, בטח ביחס לאלטרנטיבות השקעה שמגיעות להחלטה שלכם. הביטחונות הן ביטחונות נדל"ן שבישראל, כמו שציינתי מקודם, ועל מנת ליצור ריקן הביטחונות, יש לנו נאמן, הנאמן הוא נאמן של המשקיעים. הוא נאמן שמלווה את המשקיעים, מדווח להם על הכל, האם הקרן עומדת במדיניות האשראי שלה, אסור לנו לשנות שום דבר. אסור לשנות את מדיניות האשראי שלנו, אסור לנו להתמנף. הקרן סולידית מאוד, אסור לנו לקחת מינוף. מה שיש לנו זה הכסף של המשקיעים שאותו אנחנו מלווים ללווים שלא רוצים הלוואה כנגד ביטחונות נדל"ן. הנאמן שלנו הוא מפורט מקבוצת בדיור שהיו פה לפניי ודיברו, הם הנאמן שלנו והם מלווים אותנו מראשית הדרך. לסיכום, מבחינת המשקיעים, מה מקבלים המשקיעים בקרן? אז ראשית, תשואה עודפת לסיכון. ברמת סיכון מאוד נמוכה, הריבית מאוד יפה. בטוחות נדל"ן מלאים, האשראי שלנו ישראלי בכיר, אנחנו משעבדים את הנכס רק אלינו. אין פה שעבוד מסיני, אין פה איזושהי בעיה, אם חס וחלילה קורה משהו עם הלווה, ותבינו, הלווים אנחנו בודקים אותם טוב טוב. אנחנו בודקים את הלווים טוב טוב, רואים שהלווה ראוי לקבל את האשראי, שהוא מסוגל לפעמים את תשלומי הריבית מדי חודש, ואם הוא עומד בכל הקריטריונים, אז השעבוד של הנכס הנדל"ני הוא רק אלינו. איפה שאנחנו נותנים אשראי אין בנקים. 2 מיליון מספיק ליזם בשביל להקים פרויקט? לא, נתתי דוגמה שנייה, יש מקרים שנתנו גם 6 ו-4 ו-8. מה? יש כאלה ויש כאלה, הרבה פעמים באים אלינו רק על הקרקע ואז האשראי הוא נמוך יותר. זה לא ליווי בנייה, ליווי בנייה סכומים גבוהים יותר. כשאתה רוצה לקנות את הקרקע, אז הקרקע בדרך כלל עולה כמה מיליונים, בין 4 ל-10, רוב סוגי הקרקע, יש קרקעות כמובן גם של עשרות. מה? לא. אם הבנק נותן, אנחנו לא יכולים להיכנס. אבל השוק כל כך גדול שיש מספיק קבלנים ויזמים שרוצים רק אותנו. יש גם הרבה תקנות על המערכת הבנקאית, לצורך הדוגמה, אנחנו יורדים, נוחים, גמישים. אצלנו תוך 24-48 שעות, היזם מקבל תשובה go, no go. זאת אומרת, האם בכלל יש מצב להמשיך? זה בדרך כלל לא מקבל בבנק. הרבה פעמים חוזרים, באים אלינו היזמים ואומרים לנו, קיבלנו, הלכנו לבנק, פשוט עוד לא חוזרים אלינו עם תשובה, וכבר עברו חודשיים. זה המון. אם רק נסיים, אני אחר כך תשאלו אותי מה שאתה רוצה. מה? גם קבוצות רכישה אנחנו יכולים ללוות. הצוות הגיוני מורכב מאנשים שעבדו במערכת הבנקאית, אני גם בעלים של הקרן, רוב המנהלת אצלי, ואני גם מנכ"ל את הקרן. סמנכ"ל הקרן הוא גם עורך דין ישראל חדש, והיה מנהל הגבייה באחד המערכת בבנקים הגדולים בתחום עם ותק של 15 שנה, ומשה קורן היה ישראלי, היה בסקטור אשראי לנדל"ן במערכת הבנקאית. יש לנו גם בנוסף ועדת אשראי חיצונית בלתי תלויה שמורכבת מבנקאים בכירים. דוד ברוך הוא יושב ראש ועדת האשראי של הקרן, הוא היה מנכ"ל בנק ירושלים ואחר כך מנכ"ל אקסלנס נשואה, איש אשראי עם הרבה מאוד ניסיון, וגם יאיר קפלן שהיה משנה למנכ"ל ויזה קל ולפני כן מנכ"ל קרן מימון,
גם אם הוא עובד בישראל אשראי בנדל"ן, הוא גם לא בוועדת אשראי, כל בקשת אשראי שלווה באה לוועדה ומאושרת ונפסלת על ידי הוועדה, זה בקרה נוספת על הצוות הניהולי התפעולי, על מנת לצמצם עד כמה שנאפשר את כל הסיכונים, כדי שהפרופיל ההתעסקות שלו יהיה ברמה מאוד מאוד נמוכה. זה הריבית הלווה, אם את יכולה אחר כך אחרי ההרצאה, אני אשמח לתת לך תשובה, כי זה לא תשובה גם על רגל אחת. אבל זה ריבית קבועה שיודעים, הריבית ידועה. היועצים המשפטיים שעוברים איתם, באמת בכל תחום אנחנו לוקחים את היועצים המשפטיים, אני חושב, מבין הטובים שיש. גרוס, ממשרד עורכי הדין של גרוס, קלין הנדלר חודק, הוא מלווה אותנו בתחום המשפטי, רואה חשבון זה פירמת BDO, וחברת הנאמנויות, כפי שהזכרתי, זה גם כן משמרת מקבוצת BDO. כשאנחנו נותנים אשראי, אנחנו עושים בדיקות, יש לנו מדיניות אשראי לכל עובד, יש לנו דירוג של כל עובד, אנחנו מנסים לעשות את הבדיקות בדיוק כמו שבנק מחליט איך לתת אשראי. אבל מכיוון שאנחנו לא בנק, ולא כפופים לרגולציה הבנקאית, אנחנו יכולים להיות גמישים יותר, אבל אימצנו הרבה מאוד דברים שכל נותן אשראי, בטח נותן אשראי בנקאי, אימץ, ואנחנו עובדים מרוב הדברים האלה, אנחנו בודקים טוב טוב גם את המדיניות אשראי, גם את הדירוג של הלווה, את צורת הבטוחה, כל הלוואה שאנחנו נותנים, אנחנו מוצאים שמאי מטעמנו, שנותן שמאות עדכנית כמה שווה הנכס, משרד עורכי דין חיצוני מלווה אותנו בבדיקה של כל שמבחינה משפטית אפשר לשעבד ואפשר לממש את הנכס. וזה פחות או יותר תאריך העמדת האשראי שהוא עד שאנחנו יוצאים. אני פחות או יותר סיימתי, אם יש שאלות אני אשמח לענות. בבקשה. ראשית, אנחנו קוראים לכסף שיש לנו בעסקאות אשראי. אנחנו עובדים back to back. אין לנו כסף שחונה אצלנו. ולכן אנחנו נותנים את הכסף כנגד עסקאות. אבל שאלה מצוינת, מכיוון שכל הקרן משועבדת לנאמן, אם חס וחלילה, לא, מאיזושהי סיבה, אני מקווה שלא תראה כמובן, לא שילמנו אפילו ריבית לאחד המשקיעים, זה יהיה לנאמן לפרק את הקרן ולנהל את כל הלוואות לטובת המשקיעים. הסנקציה היא חריפה מאוד. ולכן הסיכון המשקיע הוא מאוד נמוך. עוד מישהו? מה? אוקיי, אז זה לא יעצור. אז מבקשים ממני לעצור. אז...